טוב, בקיצור, לא לשים לב לשיער. עכשיו השעה 9:14, וזה אומר שבעוד 3 שעתיים בערך 2025. אני אשכרה מאמינה את זה ש2024 נגמר. זהו. אז בוא נקווה שיהיה כיף, ואיזה כיף ש2025 אמן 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 יהיה טוב. לא כמו 2023 שהתחיל לנו חרבות ברזל, אבל לפחות שכולנו נהיה שמחים. ואני מאחלת לכל מי שצופה בי, וגם לכל השאר ולכל העולם, שיהיה לו חיים טובים ב2025, ולכל כל מי שרוצה שיהיה לו רק מה שהוא רוצה וטוב ויעזור לאחרים. אמן ש2025 יהיה לנו